חלום מתוק, כתבה ריקי זקן. הנה פתאום לחלום מתגלגל חיוך. פתאום לחלום מתגנבת שמש. היי, מה קרה פתאום? בחלום לא לילה, אלא יום. וחיוך הופך לצחוק, כי בחלום צומח פרח, גבעו לו ירוק. פרח פורח, ודבורה לוקחת ריח, מסתלקת. והנה באה דבורה אחרת, ואליי היא מתקרבת. פתאום אני לא בורח, מתקרב עם דבורה לפרח, ולוקח ריח. הדבורה אל תוך הפרח צוללת, יוצאת ומתנערת, צוף מלוא ידיים, מכבדת. הנה פתאום לחלום מתגלגל חיוך מתוק כמו דבש. ביי ביי.